תאר חמאסניק אחד, קטוע רגל וקטוע יד, וביד השנייה נותרו לו שתי אצבעות. הוא יעמוד על גג של מסגד הרוס ויעשה וי והוא ניצח. למה? כי הילדים שלו ימשיכו, והנכדים שלו ימשיכו. כי הוא נשאר, הוא שרד. ולכן זה תמימות הניצחון. תראי, יש פסוק בקוראן שאומר, אין אללה מע הסאבירין. אללה הוא עם בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. תבין, סבר, אין לנו מילה כזו בעברית, כי אין לנו מושג כזה בעברית. סבר זה אדם שיכול להיות במנהרה חודשיים ושלושה, לא רואה אור יום, בכושר אוכל, בכושר כלום, יצא עם הקלאץ' ויהרוג יהודי. למה? כי יש לו את היכולת לסבול לאורך זמן. הם חיים בתוך הבועה הישראלית. הם חיים למען אללה. אללה איתם. הם לוחמי ג'יהאד. אנחנו לוחמי חירות ישראל, ובסדר, אנחנו לא לוחמים מחיות קודש.